אתה לא מאמין שאני יכול לתת לך פרנסה, כי כל הזמן יש לך שאלות. כל הזמן אתה אומר, מה אני, מה חיי, אני מקבל 5, אני לא יודע, אין לי מזכורת, אני לא מחובר לעצמי, אני לא מבין בזה, אני לא מבין בזה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעזור לך, אל תתפלל אליי. מי שעכשיו מתפלל על חולה סרטן, שלא יבוא על אף אחד מעם ישראל, ובתוך ליבו לא מאמין שבורא עולם מחר בבוקר מנחית תרופה אחת, הרי תבינו, מחלת סרטן, בוא ניקח את המחלה שלצערנו הרב מגפה, אני לא יכול לשמוע את המילה הזאת כבר. אנשים באים אליי לפני שיעור, אחרי שיעור, די כבר, שישים שלח רפואה שלמה. בוא, פתרון למחלת הסרטן. בורא עולם לא יכול לתת מחר הברקה לאחד מאלו מהמאות אלפים שיושבים עכשיו באוניברסיטאות ומחפשים תרופה לסרטן. בום! צמח קטן. תרופה לסרטן, בורא עולם לא יכול להוריד לעולם מחר? אתה מאמין שאתה מתפלל לבן אדם שהשם מרפא אותו? מה אתה מתפלל? אם אתה לא מאמין שאני יכול להבריא אותך, אם אתה לא מאמין שאני יכול למצוא לך, ואתם לא יודעים כמה פעמים בחיים שלי ראיתי בחורים שלא האמנתי בטבע שבחורה תרצה אותם. היה בחור אחד כזה, מותק של בחור, אבל הוא לא חכם. הוא לא חכם, הוא אדם מקסים, הוא לא חכם. הוא קצת ילדותי אפילו הייתי אומר. לא, הוא לא בעייתי, הוא רק לא יודע בדיוק, אני לא מבין בזה. הוא אומר לי, הרב, תמצא לי שידוך. אתה יודע, רציתי לחבק אותו, לנשק אותו, התפללתי עליו. סידרתי לו כמה פעמים, אתה יודע, הייתי במדרשה של בנות, דיברתי עם הרבנית, יש לי בחור טוב, מקסים. תמצאי לו איזה בחור, בחורה. אני אומר לכם, אני יודע, אני מספר את הפגמים שלי, הכי מקרים שלי. בתוך ליבי, במיוחד אחרי 3-4 בחורות שניסיתי לסדר לו, שהם באו אליי אחרי זה, אומר לי, הרב, אתה סידרת לי את זה? איך סידרת לי את זה? וואי, הורידה לי את כל הביטחון. עכשיו, זו מלחמה פנימית, אחים יקרים, יום אחד הוא נתן לי סתירת לחי, הוא בא, נתן לי יד, אומר לי, הרב, מגיע לי מזל טוב. לא יודע, הוא לא סיפר לאף אחד שהוא מצא בחורה, כנראה נגד עין הרע. סגר חתונה, השתבח שמו לעד, אמרתי לבורא עולם, תודה רבה על הבית ספר שנתת לי עכשיו. זה בית ספר של חיים. לפעמים הקדוש ברוך הוא מראה לך מול העיניים, אני כל יכול, אני יכול הכל, רק תאמין בי.